אני אוטוטו עומדת ליחצן אומן בשם מוטי כהן, שלדעתי, כאילו אני אומרת שכששמעתי את השיר שלו, אסור לי כרגע לדבר הרבה כי זו הפתעה די גדולה, אבל... כן, מוטי כהן שלנו מדימונה, נזכיר, מוטי כהן שלנו מדימונה, הבחור הנחמד והמוכשר. פשוט הוא זמר ענק, עומד לצאת לו אוטוטו שיר שאני, כבוד הוא לי ליחצן אותו, כי הוא שיר פשוט שאני יודעת שיהיה לי קל איתו, שיר טוב, זמר טוב. כתבו לו רמי לב ודורון אלימלך, צמד שעושה עבודה נפלאה. פשוט אני מכירה אותם אישית, וכל שיר פשוט הם תופרים אותו לאומן בצורה יוצאת דופן. הם באמת מגיע להם לפרגן להם. לא תמיד מפרגנים לכותבים, אני יודעת את זה. כן, זהו. אני כותבת ועוד פעמים שוכחים אותי, וזה מאוד מאוד מפריע לי. כן, אנחנו בדרך כלל משמיעים את הזמרים ואומרים, וואו, איזה שיר, איזה יופי, איזה להיט, אבל בעצם אנחנו לא יודעים שמאחורי זה עומד מישהו שעושה עבודה קשה. נכון, מישהו כתב, מישהו הלחין, מישהו עשה הפקה, ורמי לב ודורון אלימלך הם פשוט ענקים בקטע הזה. תשמעי, הם עשו הרבה להיטים, נולדתי בשבילך, והשיר החדש של אייל גולן, מה שמו? זה יניב בן משיח, אני יודעת שהם עבדו איתו, גם עובדים איתו, נכון, יש הרבה חבר'ה, ככה שאני מאוד אוהבת לעבוד עם הצוות הזה, וצוותים אחרים שהם טובים. את האמת, יש לנו כותבים מאוד טובים בארץ, ממש כותבים די טובים, אז פה ושם שומעים ככה על הלהיטים, פה ושם גם לא כל דבר מצליח, כי שיר תלוי גם בהפקה ובהמון המון דברים. כן, זה נכון. אם משהו נופל, אז הכל נופל, אבל בקשר למוטי, אני פשוט חיפשתי איפה לסמן איזה משהו שהוא בסימן שאלה, ולא, הציון מבחינתי מעל 100%. וואו, איזה כיף לשמוע. מוטי, אני מדברת איתו כי אנחנו כבר כמו חברים, אבל יש לו שיר קצבי שהולך להיות. אנחנו אגב שומעים עכשיו ברקע את השיר אוהבים, הסינגל הקודם שלו. אוי, זה שיר מאוד מאוד יפה, מאוד מרגש. כן, בואי תספרי לנו קצת על העבודה עם מוטי כהן. יצא לך לשוחח איתו כבר, אני מאמין? כן, יצא לנו לדבר כמה פעמים. פשוט, א' הוא בן אדם, הוא נשמה טובה. אני אוהבת גם לעבוד עם אנשים אינטליגנטים וטובים. לא חבר'ה שאומרים אני, כי אין את הדבר הזה, זה לא קיים. מי שאין הנחתום בעצם מעיד על עיסתו. מוטי הוא בן אדם צנוע, הוא... קודם כל הכרתי אותו מבחינה אישית, כשדיברנו כבר הרגשתי שיש עם מי לדבר. בחור עם ראש על הכתפיים, נשמה טובה, וזה בעצם לא יעזור לי הרבה לשיר עצמו, ליחצנות, וכששמעתי את השיר, אז זה הוואו הגדול, פשוט זמר ענק. הוא לא מחכה אף אחד, ויש לו קול מדהים, הדיקציה נכונה, השירה, פשוט הכל מדויק, ולדעתי, היום אנחנו מדברים עליו, חבר'ה ככה מכירים אותו, אבל בעוד כמה חודשים, אני מאמינה שכבר הוא די התערבב עם החבר'ה הוותיקים יותר, את חושבת שיש לו מקום שם? הוא ישמע ככה בגדול, רק כשנצא עם הסינגל, אני מחכה לזה כבר. גם אני מחכה למען האמת. את חושבת שיש לו מקום שם, איפשהו שם למעלה בפסגה? ודאי. ודאי. אם לא הייתי לוקחת אותו קודם כל. זה שנחמד, על הכיפק, נהדר, תמיד אפשר להישאר בגדר חברים, אבל אם אני שומעת משהו שאני לא חושבת, אני לא מתחברת, ואני לא חושבת שאני אצליח ליחצן, אני פשוט לא לוקחת ליחצנות, כי אני חייבת, העבודה היא מאוד קשה. אנחנו תלויים גם בצד השני, שזה החבר'ה מהרדיו, טלוויזיה, העיתונות, זה בעצם היחצנות. כן. ואני אוהבת לבוא עם סחורה טובה, ולקבל את החיוך, ולא לקבל את הפרצוף עם סימן שאלה. אז אם אני לא מתחברת למשהו, אני גם לא לוקחת. אז ברגע שלקחתי אותו, אני מאמינה בו ב100%.